לתוך השיח האינטלקטואלי של כמה אינטלקטואלים באירופה. אתה עושה לך מלאכה קלה מדי. זה לגיטימי. דוקטור אידר, אתה עושה מלאכה קלה מדי. זה לא מייצג רק את... דוקטור אידר, סליחה, זה לא מייצג רק את מצביעי מרץ. לדעתי, אתה מדבר כאן עם ח"כים מקדימה, זה מייצג גם את רובם של מצביעי קדימה וגם את רובם של מפלגת העבודה. הקפאה בירושלים. הקפאה בירושלים המזרחית, כן. הקפאה בירושלים. בירושלים המזרחית, כן. שלמה, מה זה ירושלים המזרחית? מה זה? אתה בדקת במפה, מה זה ירושלים המזרחית? תשמע, הכל פה זה סיסמאות. אנחנו מנסים להתווכח בינינו לבין עצמנו. אבל השכנים שלנו, תראה מה אמר לך בן עמי, זה לא מזעזע אותך. שלום עכשיו של הפלסטינאים זה מרואן ברגותי. תראה לאיזו הזניה השמאל הישראלי הגיע בחתירה שלו אחר שלום בלי שום תכלית. אנחנו רוצים, שלמה בן עמי היה בקמפ דיוויד, הכל נתנו להם. אולמרט, יש לי את המסמך שסייבר ריקת כתב באנגלית, מה אולמרט נתן לו? הכל! אוקיי. עדיין הם לא מוכנים. למה הם עכשיו יסכימו, אם אנחנו כל כך מפחדים? תראה, החלום הטוב של השמאל, שמזמן כבר הוא מיעוט בעם, זה לנסות ולגרום ללחצים אמריקאים או אירופים, כן. להפחיד אותנו בבידוד, מה יקרה לנו, אוי ואבוי, ואז כולנו נתיישר לפי הקו שלו. דוקטור ברור אידר, מיצינו... אנחנו מקבלים את הדעה שלך, רזי ברקאי. ידידי היקר. אנחנו מקבלים את הדעה של אלן פינגרי ראות, אין בעיה. מיצינו את העניין, ידידי היקר. אוקיי, תשמע. א', תודה רבה לך על הדברים. מיצינו את העניין. יש לי עוד פשוט שני זוגות לדבר איתם, עם שני כתבים מדיניים, עם שני פוליטיקאים. אני רוצה רק לסיים במשפט אחד. כן. אני אומר שהעצומה הזאת, כמו אמירות אחרות של העולם ללחוץ עלינו, היא בעצם תמיכה עקיפה של האינטלקטואלים האירופים בטרור. והדם של קורבנות הפיגועים הבאים יהיה באחריותם. מכיוון שהם מצדיקים בכך את ההתקפות על ישראל. אוקיי. גם את זה צריך לראות. אנשים נקודה, אדוני. דוקטור דרור אידר, אני מאוד מודה לך. בוקר אור. כאמור, עוד מעט, רוני ברוני...